לאן הולכת, אם יש שאלות, על כל מה שמסביב, תעצרו אותי, בכיף. בואו. מה זה? יש לו גם תכונות של ריפוי של כל מיני מחלות עור, העולש, ויש שימושים רבים אחרים. אוקיי, עולש מצוי, תסתכלו על הפרח, מאוד יפה. היי, תקופי לי קצת. יש פה הרבה שיחים, יש פה גם ענפים שאפשר להסתבר בהם. ללכת בחופשה? יאללה. מה שהילדים יושבים עליו כרגע זה קבר שייח. כתוב עליו משהו בערבית שאני לא יודע לקרוא, אז אולי מישהו יקרא. מעולם לא קיבלתי אינפורמציה, לא הצלחתי לדלות אינפורמציה. מי קבור פה? איזה שייח קבור פה? כן. רוצה לרדת עם האמא? אני ירדה. לא, בא לי שתרדתי. טוב, תקדמי. יאללה. יאללה, יאללה, תקנסי. תראי, אולי תני להם רגע לצאת. אורי, לעזור לך? בדיוק, עיניו. בואי, תראי, מה אני אעשה איתו? זה לא מפחיד. אושי, תעזרי לה. הנה, עד אליי. עד אליי, בדיוק. תסתכלי למעלה. עזרה, זה ייקח הרבה זמן שכולם ידעו. יש פה שתי קבוצות. אני לא מבינה. אני לא מבינה. כל הכבוד. כל הכבוד. רואים חלק. תסתכלו ותראו, רואים חלק מהחיות. הנה, פה יש עוד. פה יש עוד איזה משהו. זה הכניסה, היו שתי כניסות לכנסייה. אחת נשארה פה, אחת משמשים. ראיתם במוזות, שמרתי את המחלקים. ועל השייש פה, שגם יש לנו חלק מהרצה, אבל כשימוש רשמי, מצאנו כתובת, ואם תהפכו את זה, יכול להיות שיש כתובת בארמית, או בלטינית, אותיות לטיניות, לא ארמית, או אותיות לטיניות, אל תהפכו. אבל אני אומר, על אחד מהחלקים, מצאנו אותיות לטיניות, תוכלו לראות את זה במוזות. אוקיי, גם בתוך הפור מים ירדנו למטה, הקינו את הכל, נקלו מטבעות ועוד כל מיני חלקים של המנורות שהיו על הטיגרפות. השנה התמלאה במים. וזה היה המקור הראשון שמצאו בה למים, קראו לזה הקידוח, אחר כך קדחו ומצאו גם מים וקראו לזה הקידוח הישן, ואחר כך יותר מאוחר, ואת כל המים המצאו בה לקחו מפה. יותר מאוחר בתוך הוואדי קדחו מקום אחר, מצאו יותר מים, וזה הקידוח החדש. לא נטעה לשם הפעם, אבל אפשר ללכת לראות. כאשר כל האזור שמתחתנו, איפה היום יש מנגו? בנים כאלה, מסתפטות, נורא נדלק לי, זה מנורא, מכיוון שהמגמה הייתה במשק להשליל את המשקה, הוא היה מסומן. מה זה חבל?
תדחוף, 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 אז הוא דחף את כל האבנים להם, זה מה שאתה דבר, שהיית בניסה. ושמה... והקבוצה של עזרא בדרך למעלה זה מופיע. עידן, הלבנה שלך? כן, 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 אוקיי? הצמח הבא בתור? צלח. ועדיין נתתי למישהו צמח שלא החזיר לי ואני מחפש אותו. שתל אותו בגינה. לא חשוב. חבר'ה, פה מאחוריכם, הצלף. חבר'ה, הצלף. הצלף, צמח שאני לא ממליץ לכם לגינות, אלא רק מחוץ לגדרות שלכם. לא להתקרב, למה קוצני מאוד, צלף קוצני. מאוד מאוד קוצני. גם אצלנו היא נמצאת פה, נקראת שחרורית. שחרורית. ותסתכלו, מי שמתקרב מקרוב ויסתכל עליה, רגע, שנייה, אתם תראו שהיא צבועה בשחור ועל הגב שלה יש מין כאלה פסים. גרו פה ורק אחרי המלחמה הפילו את הבית. עכשיו, מי ש... וואו! מי שאחרי שנגמור להקריא לכם את הסיפור על, על בית בנדורה, תקחו כל, תעבירו את הדף ביניכם, יש פה, השגנו את הצילומים שלהם, של האבא ושל הבנים. אז תראו את החבר'ה שגרו פה לפנינו. חיפי חורס. אוקיי, אנחנו לא הראשונים פה. הסיפור הידוע הוא כמובן העימות בין פושו, אריה יפתחאל לגברת בנדורה. ילדים. ילדים אחרי זה יהיו שאלות. ליד מצובה היה שטח בבעלות של משפחת בנדורה הערבית. על השטח שבין מצובה ובין גברת בנדורה עמד עץ חרוב עצום שגזעו היה במצובה ורוב ענפיו ופירותיו אצל בנדורה. כאשר קרה שאנשי מצובה באו והקדימו את בני המשפחה בניסיון לקטוף פרי מן העץ, קראה גברת בנדורה לכל ערביי הסביבה שיבואו לעזרתה נגד אנשי מצובה. הם באו והחלה להתפתח תגרה בין המצובאים והערבים. הבחורים הערבים ברחו. גברת בנדורה שהייתה עם תינוק קטן התרגזה מאוד על כך שאנשי מצובה השתלטו על העץ וחיפשה דרך לגרשם בכל מחיר. היא מצאה דרך מקורית ביותר. פתחה את חולצתה והתיזה משפטי החלב לפרצופו של פושו. פושו. כך ניצחה גברת בנדורה. אנשי מצובה עזבו אותה ואת החרובים, אך שלחו במקומם את עדר העיזים שאכלו את החרובים.